לא מעניין. למה? רגע, למה? למה? לא, אבל בוא נדבר על זה. כי מעניין זה לא אותנטי, מבינה? אני יודעת. כאילו, אם זה לא מציק לך, אז מה אכפת לך מה כתוב? רציתי לתמלל את זה בצורה מדויקת. לא, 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 לא. תקשיבי. אל תפחיל את הנייר. סתם תפחיל אותו. תפחיל. גם אם זה לא מסודר לך בראש, אז נסדר את זה בראש ביחד. אבל אל תצמדי לניירות. כי זה לא את שואלת, זה הנייר שואל. אבל זה את אחרת. מבינה? תשאלי את. כן. באחת ההרצאות אמרת לי, כתבת לי. מה זה משנה מה היה? תשאלי את השאלה. אני לא מבינה את המניע שלי, האישי, בשונה מהמניעים של האנשים אחרים. עכשיו, נכון איך שהיא מתחילה זאת שאלה, ישר שומעים את הנחת יסוד שלה. נכון? שיש מניע. כן, ושהוא גם שונה. שיש מניע ושהוא גם שונה. בזמן הזה היא ככה. את כאילו מאמינה באיזה אמונה, שואלת אותי שאלה ומצפה לתשובה רצינית. אני מסביר לך למה. אני מסביר לך למה. רגע, תתחילי מההתחלה. מההתחלה. בואי נתחיל מההתחלה. מה א'. יש לי הנחת יסוד. כן. שאני מניחה שיש מניע אישי בכל אחד. זאת הנחת היסוד. אוקיי. שזה גם אומר שיש מניע ושהוא גם שונה מאחד לשני. נכון. זאת הנחת היסוד שלי. עכשיו, בתהליך הזה איתך, הבנתי כל מיני דברים, והבנתי שמשהו בתוכי הבין שאין, שיש לנו חוויה שלא משנה. הלא משנה, אני מתחילה אותו. נניח. נניח. עכשיו, כדי לעשות איזושהי פעולה, אני בתחושה שלי, בחוויה שלי, מרגישה שאני צריכה איזשהו מניע אחרת, אני לא יכולה לצאת מהלא משנה. נניח, גם נניח. כאילו לשקר. גם נניח. נניח. אז מה השאלה? השאלה היא, איך אני חוזרת ל... במצב הקודם, כביכול, כי כאילו רכשתי משהו בתוכי, בתחושה שלי, בחוויה שלי. אז את לא שואלת מה המניע שלך. את מנסה לשאול איך את יכולה להגיע לאין מניע. תרגבי, כשהתחלת השאלה, את אמרת, אני רוצה להבין מה המניע שלי. אבל עכשיו את אומרת משהו אחר, אני רוצה לדעת איך אני עוברת למקום שבו זה לא משנה לי. זה מה שאמרת עכשיו, לא? נכון, בעצם כן. לא, זו שאלה אחרת לגמרי. נכון או לא נכון? אני, זה נכון, זה נכון, אבל אני אסביר את זה. אוקיי. אני לא משנה לי, הוא לא עד הסוף. אני לא קובע את הלא משנה לי עד הסוף. אוקיי. אוקיי? בגלל שאני לא קובע את הלא משנה לי עד הסוף, אני בעצם נמצאת באיזשהו מקום... באמצע. באמצע. נכון. יפה. עכשיו, בסדר? אוקיי, זו מה השאלה? תכף נסביר את השאלה שלה מההתחלה, אבל שתהיה תגבש את השאלה ואז נסביר אותה מסודר. בשלב הזה שאני נמצאת, הלא משנה לי, ה-80% של הלא משנה לי שאני נמצאת. את רוצה לדעת איך להגדיל את העוצמה של הלא משנה? אני רוצה לדעת... מה את רוצה? אוקיי, אפשר להסתכל על זה ככה, כן. לומר אותה ככה, אפשר גם הפוך. מה הפוך? ההפוך הוא בעצם... את רוצה להגיד לעשות יותר כן משנה? כן. את רוצה לדעת במה תלוי המשנה לא משנה? כן. הבנתי. את אומרת איך שולטים, את רוצה לדעת איך שולטים במינון. עכשיו היא אומרת כזה דבר, יש בתוך הבן אדם שני כוחות. כוח אחד אומר, הכל לא משנה, כוח שני אומר, זה כן משנה. עכשיו, כשהכל לא משנה, אז זה לא טוב ולא רע. כשזה כן משנה, אז זה פעם טוב, פעם רע. אוקיי? נכון? עכשיו את שואלת, איך אני יכולה לנתב לפה או לשם? עכשיו, למה כל תשובה שאני אתן לך תהיה מטופשת? סיבה פשוטה. נגיד שאני אגיד לך, כדי לשלוט במנגנון הזה, את צריכה להפעיל, לשלוט לפי השכל. אם את יותר שכל זה לא משנה, אם את פחות שכל זה כן משנה. אז מה תעשי? אז אם את לא חכמה, אם את לא חכמה, תגיד, וואלה, גילית לי, עכשיו הבנתי. אם אני יותר שכל זה לא משנה, אם אני בפחות שכל זה כן משנה. אבל למה זה לא עזר בשום דבר? כי השאלה תהיה נשאלת, ומי מחליט אם אני אשתמש בשכל או לא? זה עוד פעם יחסו ללוב. אז אני אגיד לך, את יודעת מי מחליט אם את משתמש בשכל, לפי מה שאת מרגישה. אם תרגישי טוב, תשתמשי בשכל ותבין שזה אחד, ואם לא תרגישי טוב, לא עצמם זה... ומי מחליט מה אני ארגיש? זה לופ כזה, זה לא נגמר. מבינה. מבינה? כאילו, כל הוראות הפעלה, נגיד אני אתן לך הוראות הפעלה, ואז תגידי לי, ואיך אני מפעילה את הוראות הפעלה? אז לא עשינו בזה כלום. ואף על פי כן, יש הוראות הפעלה. שמה הוראות הפעלה? הוראות ההפעלה בעיקרון אומרים שככל יש לנו בעולם שלנו שני חלקים, את
החלק המוחלט, את החלק היחסי. באופן יחסי, זה, נגיד, בקבוק הזה הוא טוב או רע. בוא נדבר עליו, הוא טוב או רע. סתם, בקבוק. תלוי, לא, תלוי, תלוי, תלוי. תלוי, ועכשיו, וביחס אליה, תלוי, ביחס אליו, תלוי. וביחס מוחלט, זה טוב או רע. ביחס לעולם. מוחלט פירושו לעולם. לקוסמוס. זה לא טוב ולא רע. למה? כי אם אנחנו הולכים למקום שיש העדפות, אז זה טוב או רע. אם אנחנו הולכים למקום שאין העדפות, אז זה לא טוב או רע. נכון? יפה. עכשיו, מה זאת אומרת בעצם? שאם את רוצה להגיע למקום של הלא משנה, את צריכה להשתמש יותר בשכל. המוחלט. אם את אומרת, אני רוצה באופן מוחלט לדעת אם זה טוב או רע, ישר זה מוציא אותך החוצה, מה טוב והרע. תני דוגמה, נגיד שיש משהו שמציג לך, מציג לך. דוגמה. אני אתן דוגמה שמציג לך. אני יכולה לתת דוגמה. אם לבחור לעבוד במקום X או Y. יפה, עכשיו מציג לך, אני אעבוד פה, אעבוד פה. את צריכה להבין כזה דבר. אם את בודקת אם זה טוב או רע ביחס אלייך, אז את תגלי שזה קצת טוב, קצת רע, קצת פה, קצת שם. אבל אם את אומרת, די, נמאס לי מהטוב רע הזה, אני רוצה שקט. שלא יהיה לא טוב ולא רע. את אומרת, האם באופן מוחלט, המקיף הגדול, האם זה משנה איפה אני עובדת? שום דבר לא משנה, זה לא משנה אם אני עובדת, זה לא משנה איפה אני עובדת, זה לא משנה האם אני עובדת, זה לא משנה האם אני קיימת, וזה לא משנה... וזה לא משנה האם... רגע, וזה לא משנה אם יש משהו קיים בכלל, וזה לא משנה כלום, כי ביחס לסך הכל מה זה משנה? זה יש, וזה יש, לא משנה. אז יש תכונה כזאת, שאני נשאבת לשם. כשאני אומרת את זה, בום, אני נשאבת לשם, ופשוט נשאבת לשם, ולא רוצה לצאת. וטוב, ועוד יותר טוב. מה הבעיה? אוקיי, בסדר. בעצם אין בעיה. עכשיו, ואם יש בעיה, זה רק בגלל שאת לא נשאבת לשם לגמרי. נכון. וכמו שמישהו אומר, אני מצליח להתעלם, אבל חלק מהגוף שלי עוד מרגיש את ה... זה כמו נגיד שעושים לך ניתוח, והצליחו להרדים אותך 90% מהגוף. אז 10% סובל, ו-90% לא מרגיש כלום. בדיוק. מסקנה. אז איך אני מתקדם מהמצב הזה? לאיפה את רוצה להתקדם? לאיזה צד? מה בא לך? אז עוד פעם, בא לי עכשיו? יותר לאחד? לא. את רוצה החוצה לצאת? אז תפסיקי להשתמש בשכל, פשוט תאמיני שזה טוב זה רע, ותמשיכי הלאה. כאילו מה, זהו, כאילו, זהו. אכלתי אותה, כאילו בתחושה שלי אכלתי אותה, ברגע שיש לי את זה, אני לא שוכחת את זה. זה פשוט כל הזמן בתוכי, אני לא מצליחה לשכוח את זה. בואי תשאלי את השאלה שלך אחרת. אני כאילו לא מצליחה, זהו, ברגע שהגעתי אליך וזה נהיה לי הדבר הזה, זהו, אני לא מצליחה, אפילו אם... לקחו לך את הבחירה. כן, נכון? זה סוג של לקחו לך את הבחירה, כי אם אתה מבין, אתה כבר לא יכול לעשות הפוך. אני הפרתי לך לשאול את השאלות ממקום שיש שם. טוב, בוא נתקדם קדימה. מה באמת מציק לך? מה שאני אסביר מה מציק לך. מה שמציק לך זה שאת מפחדת להיעלם בכלום כי אולי יקרה לך משהו. וזה תכלס מה שמציק לך. את לא באמת רוצה לחזור לפה. מה יש לך לחפש פה? אתה אומר, תקשיב, אני הבנתי שזה אחד, ואני באמת זה, אבל הבנתי שזה אחד עד כדי כך שלא אכפת לי מה אני עושה, אבל לא הבנתי מספיק, ולכן אכפת לי מה יקרה בעקבות מה שאני עושה. כמו כולם. אז מה שאני מסביר... את זה לא נקראתי. לא, אבל שאני... את העוקץ הזה לא עושה. היא אומרת, הבנתי שזה אחד. עד כדי כך שלא אכפת לי איפה אני עובדת. לא אכפת לי אם אני עובדת. אבל אני לא מבינה מספיק שזה אחד, עד כדי כך שלא יהיה אכפת לי מההשלכות של האם אני עובדת או לא עובדת. ממש, אני מרגישה את זה ממש. את העוקץ הקטן עוד לא הצלחתי לעשות. קודם כל, אז קודם כל תביני את העניין. זה לא שאת רוצה לחזור לנפרדות. עד שהצלחת להשתחרר, את רוצה לחזור עוד ציבור? לא, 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 לא. אז תסביר לך, אז תביני. אז תביני, שורש הבעיה זה שאת לא שלמה עם האחד. זאת אומרת, אני מבינה שזה אחד, אבל זה לא ממלא אותי ההבנה הזאת, עדיין מגרד לי ברגל. כאילו, עדיין אני, כאילו, הצלחת להוציא אותה. זה כמו נגיד, לדוגמה, נגיד שנושכים אותך יתושים, והם הוציאו אותך החוצה, אבל בכפות רגליים הם עדיין מקצים אותך. אני לא יודע, נכון, יצאתי החוצה, אבל הם מקצים אותי. עכשיו, או שאני אחזור להילחם בהם, או שתוציא אותי החוצה. כי אתה אומר, או שאני מכניס את הידיים חזרה, להעיף אותם, או שאני מצליח להוציא את הרגליים. מה בא לך? יצא החוצה. אז פה, זה ההבדל
שבין ה לבין ה. תלבישי מה שאת רוצה בשניים. זה ההבדל בין הלוזרים לאמיתיים, בסדר? Okay. כאילו זה ההבדל בין מאמין ליודע. אם אתה מאמין שזה אחד, אז אתה ככה. תראה, אני מאמין שזה אחד, מאמין שזה לא משנה, אבל עדיין בלב אני כזה מבולבל. אבל אם אתה מבין שזה אחד, זה לא מעניין אותך בכלל. אני אסביר את זה דוגמה. נגיד שאתה נרדם ואתה חולם חלום אימה, ואתה מפחד, ואתה מתעורר. עכשיו, אם אתה התעוררת חלקית, אז אתה עדיין בחלום. כאילו, אתה חצי ער, אבל אתה עדיין בחלום, אתה עדיין כאילו מפחד עוד בחלום. אבל אם התעוררת סגור, אז אתה עדיין מפחד. אין פה כלום, אין פה עורר. תבינה? זה ההבדל. אם את מאמינה למה שאני אומר, אז את חצי בחוץ. אם את מבינה את מה שאני אומר, את 100% בפנים. כי את לא צריכה לצאת החוצה, את לא צריכה לברוח החוצה. אז מאוד פשוט. קודם כל, אנחנו מבינים עד כאן. עד כאן המבינים. היא הבינה באופן חלקי את הנושא של האחד, של הלא משנה, של השווה, של הכל שווה, אבל עדיין היא לא הבינה את זה עד הסוף. ולכן, עדיין חלק בתוכה מוטרד מהקונפליקט של הטוב והרע. אני רואה את הדבר הזה, המושגים שאמרתי, הפרדה, אחד. אז תשאלי, נסביר לך. אז אני שואלת. מה את רוצה להבין? מה זה אומר, האחד הזה? אחד פירושו, שאתה אומר אין הבדל בין זה לזה, שניים אחד. לדוגמה, לדוגמה, נגיד, אתן לך דוגמה. נגיד, נשואה או לא נשואה, זה מטריד. נשואה, לא נשואה, מטריד, אוקיי? שמה פירוש אחד, אחד פירושו, אין הבדל בין נשואה ללא נשואה, שניים שווים. זה נקרא אחד. זה אומר כשזה ביחס ליקום. ביחס ליקום, זה אחד, זה שווה. אז זאת אומרת לנטרל את המצוות שלנו? לא, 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 ביחס, לא, אתה יכול להיות אותו פה, פה תבחר. אם אתה רוצה לשחק, תגיד, מה אני רוצה? אני רוצה, לא רוצה, יש לך טוב ורע. אם אין לך כוח לשחק, תגיד, ביחס לשחק הכל זה משנה? לא משנה. מה אני רוצה, זה לא משנה. וזה יצאת על המשחק. טוב, יש לך עוד שתי פרוספקטיבות. את הבנת? כן. מה לא הבנתי? אז אני רואה, מה לא הבנתי? מה כן הבנתי? הבנתי שיש שני מצבים. מצב אחד זה שאתה בדילמה מסוימת, בקונפליקט מסוים. מה אני רוצה, לא רוצה, מה טוב, מה רע, יתרונות חסרונות. מצב שני זה שזה לא משנה. שווה. שזה שווה. איפה אני עומדת במצב הזה שזה שווה? איפה את עומדת? מה זאת אומרת איפה? זאת אומרת ש... איך מגיעים אליו? לא, לא איך מגיעים. יכול להיות איך מגיעים. אני מתכוונת ש... היתרונות וחסרונות נובעים מתוך רצונות שלנו. אני אתן לך דוגמה, מה לא ברור? דוגמה. בפעם הקודמת שאלת אותי שאלה, נכון? כן. אני מה עשיתי? הראיתי לך את ההיפוך שלו, נכון? נכון? הראיתי לך את ההיפוך, ואז כאילו זה הגיע לך להשתוות. ככה או ככה זה אותו דבר. נכון? כן. עכשיו, את הבנת את זה. אבל לפעמים, נכון שאמרת שאלה?